ביהדות הרבה שומעים שני משפטים שנראים לא קשורים. משפט אחד, לקראת שבת לכו ונלכה כי היא מקור הברכה. אדם שרוצה ברכה בכסף, אומרים לו תשמור שבת, תכבד את השבת, בגדים יפים, אוכל טעים, תלמד את ההלכות. ודבר שני שנותן לאדם שפע גדול של פרנסה, מהו? כבוד האישה. אומרת הגמרא, כך רבה היה אומר לבני עירו, הוקירו לנשייכו, תכבדו את נשותיכם, כי היכד תתעטרו, כך אתם תתעשרו כשתכבדו את האישה. נראה כאילו לא קשור, יש שבת ויש אישה, שתי עצות. אבל בשורש של הדברים הכל קשור. השבת שורשה בספירת מלכות, לכן היא נקראת שבת המלכה, כי בשבע הספירות התחתונות, הספירה השביעית היא ספירת מלכות, זה יום השבת. והשבת שהיא ספירת מלכות, שורשה במקום ששם השורש של הפרנסה, לכן ויברך אלוהים את יום השביעי. כשיש לאדם את השבת, הוא מכבד את השבת, שומר שבת, מקבל את השפע של הפרנסה. גם האישה, שורש הנקבה, איפה הוא נמצא? בספירת מלכות. לכן רואים שהאישה מטבעה היא יותר אצילית. הגבר הוא יותר מחוספס. האישה היא יותר אצילית בהתנהגות שלה, בהתנהלות, בדיבור. היא פחות דורשת דברים בפה, יותר מדברת ברמזים. אם לא יקלקלו אותה, אם יש לה בעל קשה, אז היא גם תהיה קשה. אבל האישה מטבעה היא יותר עדינה, יותר אצילית. שורשה בספירת מלכות. כשאדם מכבד את אשתו, הוא לא מכבד את הגוף הזה שנמצא כאן. הוא מכבד את הנשמה, הגוף זה רק בגדים. כשאדם מכבד את ראש הממשלה, הוא מכבד את החליפה שלו. מכבד את האדם. גם כשאחד מכבד את אשתו, הוא לא מכבד את הגוף הזה. זה בגד, הוא מכבד את הנשמה שבה. והנשמה הזו, איפה שורשה? בספירת מלכות. לכן מוריד לעצמו שפע של פרנסה, אלה שתי מלכות שיש בבריאה. השבת המלכה והרעיה היהודיה שהן קשורות לעניין הזה.